אוקיי, בוא נצלם את זה. אוקיי. אז אני מניח את המקל, מקרב את הברך עד המקל. יפה. מפה יוצאת למחריים. בטח, יש פה יציבות. יפה. ועולה. יפה, מצוין. זה התרגיל. שים לב שבימין את כל כף הרגל על הקרקע. בוא נעשה את זה רגל שנייה. ברך שמאל קדימה. יפה. תמצא את המקום שנוח לך לבצע את התרגיל בדיוק. אתה מנח ברך צמודה למקל, כל כף הרגל על הקרקע, יורד עם הברך ועולה. יפה. יורד ועולה. זה הכל.